ספר. אתה היית בבית ספר פעם, לא? זה דרך אגב פסל משנת 1984. אמרתי לאיזה אמן, בוא תעשה לנו פה איזה פסל. עשה לנו באמת משהו שאני לא מבין אותו בכלל. גידי הוא סוג של פוץ. פשוט פוץ. פוץ, כאילו. היסטוריה, אזרחות. היי, חדר, תבחר מה אתה. קצת מגיל אותך, אבל גם קצת בא לך לחבק אותו. הוא מעצבן רע. הוא פוץ. בת אל, גם אני בן אדם עם רגשות ולב ואימא. הפסל נקרא העמודים, והוא באמת מאוד הגיוני, כי זה רק עמודים. ויש לי גם עוד חברים. שניים. אני ממש חשבתי שהוא ייתן לנו איזה פסל מעניין, אבל לא. די מאכזב. אולי אחד, אני לא יודעת, הוא לא חזר אליי כבר משלשום, לא דיבר איתי. אני מבקשת לא להפריע עכשיו, בסדר? אני באמצע. באמצע מה? אני באמצע, מונולוג בדיוק עם... אדם לא דיבר עד גיל 4. כל השנים האלו, בכלל הסתכל עיתונים וזה, לקרוא במרכיבים של, אתה יודע, בקבוקים, היינו בטוחים שהוא יודע לקרוא, שילד גאון. אבל לא, הוא לא יודע לקרוא, הוא סתם מסתכל על זה. עוד עושים חסים כאלה בבוקר שעומדים וכאלה? בטח, בטח. אנחנו עוברים, אם יש תלמידים חדשים, אנחנו מעלים אותם ואומרים להם פשוט לדבר על עצמם. בדרך כלל זה מאוד מביך להם ולא נעים. יולי, חוטי התאומה והמהממת. היא בלתי נסבלת, אני לא יכול לסבול, אני לא יכול... אני מאוד אוהב את יולי. לא רוצה איתה שום קשר, שום קשר. כאילו, אני לא... קשה לי בלעדיה. קשה לי גם איתה, אבל קשה לי בלעדיה. יולי! יולי מגניבה, אני סבבה עם יולי. כן. היא יכולה להצליח אם היא תרצה. במה? אז הכי הצפוי. ואמא? לא הייתי קורא לזה ככה. מה, אבא, אתה נתת לה ללכת? אמא שלך ילדה גדולה, שוקי. היא רק נראית בת 17. אבא, איפה היא? אני לא יודע, שוקי. באמת? זה גם לא כל כך מעניין אותי כרגע.